התקדמות בארבעה שלבים. זה מתחיל בחלוץ, הוא הולך. עכשיו, המצלמה לא מראה אותו, לא רואים אותו, המצלמה על הרגליים שלו. משתקף במים ורואים את הצל שלו. זה, הוא הולך מחוץ לארץ לארץ ישראל, מאירופה לארץ ישראל. זה הרעיונות של הציונות, שהגלות, היהודי בגלות הוא המת החי. אז הוא בעצם מין מת חי כזה, את לא רואה אותו. הוא מגיע לארץ, רואים שלט פלסטין, השער נפתח, ואז יש לך טילט אפ שעולה למעלה לאט לאט עד שהוא תופס את הראש שלו. צריך לחפור באר. אז הוא מתחיל לחפור את הבאר עם, איך קוראים לזה, מקדח, נכנס לאדמה, וכאן יש לך סצנה כל כך אירוטית, אם את רוצה לדעת כאילו מגדר בקולנוע הישראלי. הוא חופר את האדמה, אבל הוא בעצם חודר לתוך האדמה בתנועה קדימה, למטה, למעלה, למטה, למטה. עד הרגע האורגיאסטי יוצאים מים. האישה שותה את המים, אחרי שהיא שותה את המים, השוט שאחרי זה, ילדים, רוקדים, ענבים ופירות מופיעים על המסך, וזה היה האקט של הפעילות, אקט, זה אקט באמת, הפעילות של הפריית האדמה, הגבר מפרה את האדמה, מפרה גם את האישה, והתוצאה היא גם פריון וגם ילדים, ובניית חיים חדשים, עתיד חדש, המשפחה, האומה, הכל ביחד, אחרי זה רואים נופים, נטועים, שדות וגנים וכו' וכו'.